בנוהג שבעולם, כשאנחנו שומעים את המילה גיבור, אנחנו ישר תופסים בראש שלנו איזה אדם ענק, שרירים, שוק הימין, חזה התנופה, יש לו ריבועים של ורד הגליל בבטן, יש לו בגב משולשים, בקיצור, סוס. קוראים לזה בלשון החבר'ה. סוס. לא בגבורת הסוס יחפץ. זה גיבור, גדול, חזק, שיכול להקות, להרביץ. זו ממש לא ההגדרה. כשאנחנו רוצים לקחת הגדרה, לבדוק אותה, מה היא, אנחנו מסתכלים על דברי חז"ל, שכל דבריהם כגחלי אש. כל מילה של חז"ל זה מדויק. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. כן? הגיבור האמיתי הוא הכובש את יצרו. הוא מושל ברוחו מלוכד עיר. אדם שמושל ברוח שלו יותר חזק, יותר גיבור מאחד של אחד עיר שלמה. לשלוט על האחרים ולנצח אותם, אז אתה חזק. אוקיי, אז מה זה אומר? בגלל שהוא חלש, אז עשה אותך חזק. יבוא מחר אחד יותר חזק ממך, ואתה נמצא את החלש. זה לא גבורה. אתם יודעים מהי הגבורה? לנצח את עצמך. כמה שזה נשמע מוזר. אבל בוא נראה אותך במלחמה הפנימית שלך מנצח.